سالفه متونه. וואו, איזה עומק. איזה עומק, וואו. מה זה? מה הולך פה? אמנות, אמנות. זאת אמנות, עגל. לגמרי, אורי, אני מסכימה איתך. ילד בכיתה י"ב לא יכול להגיש לי דבר כזה. רועדת ברוח, כמו נסיכה לפני ליל כלולותיה. מה זה הקווים בקיר? מי עשה את זה? שפר! שפר! אני לא מדבר פה ליהודים ולא ליהודלפים. זה סרט? נולדים בגן. בושה! תראי, היצירה הזאת בעצם השפיעה לי על כל החיים. שינתה לי את כל הפרספקטיבה. אתמול שהייתי במוזיאון, פשוט לא האמנתי למראה עיניי. זה מדהים, כאילו. הכל כזה קונספטואלי. פשוט פתאום. ומדהים. פשוט. אני פשוט לא ראיתי דבר כזה, עוד מימיי. אבל הנה. פיקאסו אסלה. לגמרי. ואז הבנתי שלא ימצאו באמת הכל. שהאסלה זה מה שבאמת חשוב. אני מבינה? הפשטות שבאחר. חרה. קקי. אני פשוט לא מבינה את זה. דנה, מה את אומרת?